כאלה שלא מכירים אותך. כן, אני תראה עד איפה הגאווה שלך קחה אותי. אז אני אציג את רובן, בסדר? קפת להיות בשדה. רובן תושב רחובות, גדל ביחד עם עידו חירותי בכפר אונו. אונו. כאן אונו. גר ברחובות, אליה התחבר כסטודנט. למד תואר ראשון אגרונומיה עם שמעון כהן, מי שמכיר. היה בצוות ההקמה של בית ספר שדה איילון. ככה הוא מכיר טוב את כל שפלת יהודה, שחיבר אותה אלינו בשישה סיורים, גם גיאוגרפיים וגם בעקבות השיירות לירושלים. חבר'ה גם זכו בתעודות. רובן הוא בעל תואר שני ב... חלאס. אני בודק את הזיכרון שלי. אבא של לוחם הנחל. אתה לא יודע בדיוק, גם עמית לא יודע בדיוק. בקיצור, הוא באדם שהוא זוכר את כל הספרים שהוא קורא ואנחנו נהנים ממנו. אני בא הנה בהתנדבות. לא צריך, לא צריך. אם תגידו שאתם לא שומעים, אני אאלץ ואני אשתמש. כל המדריכים מקבלים משכורת. אני מעדיף שתהיו לפניי, כי אחורה אני לא... בוקר טוב שוב לכולם. אם אנחנו מתחילים באופן פורמלי, זה המפגש השני שלנו בעניין של רצועת רוחב שאבישי הציע להתמקד בה, והיא אכן רעיון מעולה. רצועת רוחב שנייה שאנחנו נתמקד בה, ראשונה בשפלה, כמו שעמית אמר לפני רגע, הייתה חתך רוחב בשפלה, כפי שהגדרנו, שפלה צפונית, לא הגדרה לגמרי פורמלית, אבל בגדול סביב נחל סורק, וסיימנו בכניסה לשער הגיא, מי שהיה בסדרה ההיא, עם דגשים של מלחמת השחרור, והפעם החתך הוא מחולות זיקים, שוב לכיוון ערי יהודה, ערי חברון במקרה זה, כי אנחנו הרבה יותר דרומיים, וליווי של כל התכנים שמלווים את האזור המיוחד הזה, שהוא אזור מעבר בין השפלה בקטע הדרומי-דרומי שלה, ממש גבולה הדרומי של השפלה, לבין הנגב, עם כל המשמעויות היישוביות, ההיסטוריות, היסטוריות מלחמתיות וכדומה, במיקר מלחמתיות, ענייני מים וכדומה, אופיינים לסיורים באזור שכזה. היינו חתך רוחב בין הארץ הנושבת לקראת הארץ הלא נושבת, לא אומר חלילה שמכאן מדרום לנו אנחנו כבר באי שימון, אבל משהו מהנטייה כבר לכיוון של האזורים היותר ריקים, היותר קשים להתיישבות, אנחנו כבר נחוש מעט מדרום לנו. הדגשים שבסיור הזה יהיו כרגע במבוא, טיפה נדבר על גיאוגרפיה פיזית, דיבר על החלוקה, על המיקום שלנו, ולאחר מכן בהמשך, כשנדלג לכיוון גבעת הקלניות, מה שקרוי היום, שזה אזור הוג' שהוא ממש סמוך לנו, ממזרח לנו, נעלה דגשים לפחות מבחינתי, ואנשים פה רשאים לעלות, ויש לנו, אני שמח לארח איתנו את זוהר, שבהחלט ידו רבה לו בנושאים של התיישבות בת ימינו, אולי יותר גם, אבל בוודת ימינו בוודאי, והוא יוסיף, א' יבקר אותי וב' יוסיף, ואני מקבל את זה באהבה, וב' יוסיף ככל שהוא יכול, גם בעל אוסף מפות נדירות, והוא גיאוגרף ואני לא, אז אני אצטרך להתהלך בחרדת קודש. אני ממשיך. אז הדגש השני, כמו שאמרתי, בגבעות אוג' יהיה ענייני התיישבות, ציונות, התיישבות, התיישבות בנגב, הדגש הציוני המיוחד על ללכת הנגב, לפחות ברמת המלל. במעשה נעשה לא מעט, אבל אפשר היה לעשות יותר. ודגש שני, עקב הנסיבות הפיזיות של האזור הזה, כאזור מפתח שמקבל את פני הבאים מצד דרום, מסיני, ממצרים לכאן, והיינו זה אזור חדירה לארץ ישראל של כל מי שמגיע מדרום, ניתקל גם כדגש בעניין רצנטי יחסית בין זמננו, למעשה 100 שנה לאחור, ענייני מלחמת העולם הראשונה. אנחנו נמצאים באזור מפתח, וזה אכן השם שצריך לתת לזה, אזור מפתח לכיבושה של ארץ ישראל, ולכן יהיה קצת דיבור גם על העניין הזה, בעיקר באזור גבעות אוג'. לאחר מכן נגלוש לכיוון קיבוץ דורות, נהיה במבוא הצפוני שלו, שוב אז נרחיב הרבה יותר בנושא ההתיישבות, ושם גם זוהר ירחיב. נדבר קצת על תש"ח,
כי כל ההתיישבות פה הולכת כמובן חזק מאוד עם ענייני ביטחון, שוב בהקשר הזה של אזור מערב, שאזור מעבר אל הנגב, ואז נמשוך לתוך נחל דורות עצמו, נעצור ליד הכביש לסיפור קצר על נפתולי הנחל הזה ודברים שקשורים ביהודה זיו שהוא זוכר מזיכרונות אישיים שלו מהפלמ"ח במקום הזה, כי דורות הייתה מרכז גדול של הפלמ"ח. לאחר מכן נחצה את הכביש בפעם השנייה, אבישי רוצה לעשות עוד מעבר אחד, והדגש וההדרכה תעבור בעיקר לאבישי בנושא מים, לפי בקשתו. נושא המים מעצם המקום שלנו על פעתי הנגב, פעתי הישימון, הוא נושא בעל חשיבות, והנושא של ההתיישבות הולך בד בבד עם היכולת לחיות, לחיות בחיים כלכליים סבירים, ובאזור שכזה, שתכף נציין פה את כמויות הגשם, זה בהכרח הולך עם הנושא של במשק מודרני עם יכולות לקבל מים במידה מספקת להקים יישוב שמקיים את עצמו. אז אנחנו נלווה פרויקט גדול שהוא כבר משנת 47, היינו משהו שבהחלט יכול להביא גאווה לאומית, של איתור מקורות מים באזור, שזה מדע בפני עצמו ויכולת בפני עצמה, ומבצע הנדסי גדול מאוד בקנה המידה של זמן, של הזמן ההוא, שבו הנחו כ-200 קילומטר, 220 קילומטר צינורות, וגם להשיג אותם, גם הוא מבצע מעניין, על ידי כוחותינו, על ידינו, אנחנו עדיין, למדינה לא קיימת, כן? אז זה הדגש הבא, יהיה קו צינור המים בסעיף המזרחי שלו, שהולך ממש כאן לידינו, ואנחנו נלווה קטע לא קטן ממנו שילך לכיוון קיבוץ רחמה, והוא המשיך וירד דרומה עד נבטים וחצרים. תשאיר לי משהו? לא, יותר מזה אני לא אדבר. ונסיים בעתיקות של יד רוחמה, וברוחמה נראה, עיקר הדגש של רוחמה יהיה כבר בסיור הבא, לא הסיור הזה, ואנחנו נסיים שם. אז אלה הדגשים. עד כאן שאלות, כל ברור, אנחנו הולכים ברגל כמובן, מי שלא יודע אם הוא חדש פה מכאן, ועד שנפגוש את כלי הרכב בסיום. טוב, ועכשיו לעצם העניין, אנחנו נמצאים בסיור מספר 2, אנחנו כבר נמצאים הרבה יותר רחוק מן הים, אבל עדיין לא טווחים מאוד מאוד גדולים מן הים. האזור הזה שלנו, שהוא כמו שאמרתי השפלה הדרומית, למעשה גבולה הדרומי של השפלה הדרומית, סיומה של היחידת נוף הזאת על פי מרבית לא מפה הכי ברורה, אבל אתם בכל זאת אנשים מביני דבר ולא צריך יותר מדי, זה לא מפגש ראשוני שלכם עם האינפורמציה. אז אם אנחנו מדברים על רצועות האורך, כן, בגדול יש לנו כאן רצועת אורך של מישור החוף, ולאחר מכן יש לנו את השפלה שתכף נדבר על המעבר שלה, ולאחר מכן אזור ההר והירידה לכיוון ים המלח. אנחנו מתמקדים בקטע שכאן, זה גבול הרצועה הצפוני, והנחל שלנו ממש עובר בין אשקלון לבין הרצועה, נחל שקמה. אנחנו כרגע נמצאים בערך 3 קילומטר, משהו כזה, מדרום לנחל, אנחנו לא ממש מלווים אותו, אבל אנחנו הולכים מסביבו, הוא החוט המקשר, הוא פורץ אל הים כמו שראיתם באזור זיקים, ומבחינה חלוקה גיאוגרפית רגילה של השפלה, סליחה, של גם מישור החוף, מקובל לראות בו קו גבול דרומי, כאשר קו הגבול הצפוני הוא נחל הירקון, ובין הירקון לבין השקמה נמתחת רצועת האורך של מישור החוף שאנחנו עדיין בתוכה, ובצד המזרחי לנו, אנחנו היום לא נגיע לשם, ישנו המעבר לשפלה. אם כך, מבחינה פיזית הגבול של הצפון הוא נחל, הגבול של הדרום הוא נחל, מבחינת קו האורך, הגבול המזרחי הוא פחות ברור, אבל נהוג לומר את ההגדרה של המעבר לצורת הנוף של השפלה במעבר אל הגבעות הגירניות, אל הגבעות הקרטון שאופייניות לאזור בית גוברין, ולמעשה רצות צפונה עד האזורים שאנחנו טיילנו בהם, עד הכניסה לשער הגיא, ובעצם יש להם גם גיחות עוד יותר צפונה כמעט עד כפר סבא. אז המעבר באזור שלנו הוא ממזרח לרוחמה שבה אנחנו נסייר, רחוק עוד משם, יש מעבר לגבעות
זה בעצם יוצא על כביש 6, כביש 6 הוא בעצם קו הגבול, ולכן נבחר לעבור שם, במעבר מקרקעות הסחף הטובות שלא רצו לפגוע בהם, אל קרקעות הזיבורית יותר, אל הקרקעות היותר פחותות שנמצאות על מחשופי הקרטון מהצד המזרחי של כביש 6, והוא ממש רץ על התפר. אז זהו גבול היחידה מצד מזרח, ומצד דרום, בעצם דיברנו, מצד צפון דיברנו, והים כמובן סוגר את צד מערב. אפשר לסגור את זה. איך אתה קורא למה שמצפון לירקון? שרון. זה מישור החוף הצפוני, השרון, המרכזי. עכשיו, אז אנחנו נמצאים עדיין בתוך יחידת הנוף של מישור החוף. אנחנו, יש שקראו לאזור הזה אזור פלשת, יש לזה די הרבה התנגדויות, גם סיבות תרבותיות אולי בעיקר. אבל מה שקרוי מישור פלשת, מישור פלשת הדרומי, זה בעצם מישור החוף הדרומי, וזה שם ניטרלי שבהחלט אפשר להתגדר בו. דגש נוסף שהאזור הזה ממש בתוך הרצועה הזו נותן, הוא העניין של המעבר מבחינת רמת המשקעים מאזור לאזור. אם בארץ ישראל יש מפגש מאוד מעניין של אקלימים ושל כתוצאה מזה של תכסית צמחייתית, של אוכלוסיית צמחייה וגם בעלי חיים בעקבות זה מעל זה, כן? שמושפעות כולם מתוך משטר האקלים. השטח גדול מאוד מהארץ, בעיקר מישור החוף, וגם אזור ההר, סדרת ההר המרכזית, והגליל כמובן, כולם נתונים למשטר אקלימי שקרוי משטר ים תיכוני. דהיינו משהו בדומה ליוון, פחות או יותר משהו כזה, עם משרעת של משקעים שנתיים בין 400 מילימטר שנה, שזה כבר ממש על הקצה הנמוך של ההגדרה הזאת, לבין 1200 מילימטר לשנה, משהו בתוך זה, זהו אקלים ים תיכוני, עם חורף גשום, קיץ יחסית שחון, ופיקים לא גדולים בטמפרטורות יותר מדי, וכתוצאה מזה מתפתחת תכסית צמחייתית גדולה, שאתם, שלא ניכנס אליה, שאופיינית לעניין של סביבה ים תיכונית. אנחנו נמצאים בשוליים שדיברנו על 400 מילימטר, פחות או יותר באזור שינוע טיפה מדרום לנו, עובר כביש רוחב, ממש כאן מעבר לקו הגבעות, כביש רוחב שמגיע מאזור בית קמה, מצומת בית קמה, והולך ומושך לנתיבות. הכביש הזה קרוי בעגה המקומית ובין המדריכים כביש השובלים. בהמשך אולי נציין את זה שנדבר על ההתיישבות, אז קצת נדבר על זה. שובלים מלשון שובל, קיבוץ שובל. דהיינו, יש פה אוסף של מושבים, שעד שהם קיבלו את השמות, הם כולם היו שובל מספר זה, שובל 1, שובל 2, שובל 3, וכדומה וכדומה. אז כביש השובלים, גם הוא חותך באופן רוחבי, והוא בעצם פחות או יותר קו 300 מילימטר לשנה של משקעים. באזור הזה משקעים זה בעצם בעיקר גשם, כמעט אין משהו, יש שלג בוודאי, אין פה. אז מדובר על 300 מילימטר גשם, ועדיין מבחינת הגדרה של חקלאות, ואני תכף אסיים, אנחנו נמצאים עדיין ביכולות של להחזיק משקים על בסיס חקלאות בעל, שיש בה איזשהו יכולת להתקיים, לא כמשק מודרני לגמרי בין ימינו עם רמת החיים שיש לנו היום, אבל לאורך ההיסטוריה זה הוכיח את עצמו. זאת אומרת, אנחנו עדיין בתוך הארץ הנושבת. כביש השובלים עם כך 300 מילימטר. מדרום לו נמצא נחל חשוב אחר שחותך לרוחב הארץ, שמתחיל גם פחות או יותר מהאזור שנחל שקמה מתחיל. נחל שקמה תחילתו באזור דבירה, או מה שקראו היום קיבוץ דביר, אבל השם הרשמי הוא דבירה. ונחל גרר, שעליו עכשיו אני רוצה לדבר מילה, תחילתו באזור להב, ממש בסמוך לשם. בגדול הם יוצאים מאותם פחות או יותר בפרשת מים מקומית קרובה מאוד זו לזו, ונפרדים לדרכיהם ורצים פחות או יותר במקביל, באופן גס על פני המפה. ובכן, נחל גרר טיפה מדרום לו, כעשרה קילומטר מדרום לו, נניח בואכה נחל פטיש, שהוא יובל שלו, מאזור אופקים, שם עובר הקו היותר מגדיר את המעבר לאזור חקלאי שלא יכול כמעט להתקיים באופן סדיר על מי גשמים. דהיינו, חקלאות בעל שאי אפשר להסתמך עליה, שהיא מזדמנת לפי שנה טובה, שנות בצורת, כל זה משפיע. זה הקו 200 מילימטר. והוא הקו שמקובל לראות בו את הקו המעבר הרשמי, כן, צריך להבין, יש צורה מחלקים את השטח, זה די שרירותי, שמשם ודרומה אנחנו עוזבים סופית את כל העניין של מישור החוף,
ואת כמובן את האקלים הים תיכוני, ועוברים לאזור ערבתי. זאת לא הערבה כפי שאנחנו מכירים בדרך לאילת, אבל מבחינת הכינוי זהו אקלים ערבתי, איראן וטורני אם אתם רוצים. הצמחייה מדלדלת, הופכת לעמידה יותר ליובש, היא עדיין לא צמחיית מדבר, אבל היא עמידה יותר ליובש. מכירים אותה היטב באזור בית גוברין, זה ממש אזור, מדגים את זה יפה. והלאה זה הולך ומדלדל מה-200 מילימטר. אז מה שרציתי פה להדגיש, אנחנו נמצאים, לכן החשיבות של הטיול הזה. זה לא סתם, תמיד נעים ללכת לעשות חתכי רוחב או אורך, אלה דברים מאוד מלמדים על תצורת הארץ, על דברים, הקשרים מעניינים שאפשר לעשות מהנושא הזה. אבל המקומות האלה שבחרנו קצוות של יחידות נוף, אלה בעצם גם קצוות של יחידות היסטוריות, יחידות תרבותיות, שזה הולך יחד עם התכסית. ולכן יש עניין בלעשות את זה, ואנחנו ננסה לזרוק את הזרקור, כמו שאמרנו, על כמה מהנקודות העניין היותר משמעותיות שהולכות עם הדבר הזה. ענייני המים, ענייני השליטה בדרכים, דרכים קודם כל, ענייני שליטה בדרכים, ענייני התיישבות שקשורים בזה, ואלה יהיו, והמים שקשורים בכל זה. אלה יהיו הדגישים, ועם זה אנחנו, אם נצליח להעביר את המסרים האלה, זה בעצם יהיה המוטו שלנו, זה בעצם המסר שאנחנו רוצים לתת. אבישי, אם אתה רוצה... כן, ואני התנצלות קטנה ממני, אני ממש מרגיש לא טוב עם העניין הזה, אבל אני חייב לומר לכם שלא אוכל להתלוות רגלית אל המסלול, אלא אפגוש אתכם בתחנת ההסברה הבאה, פשוט תוצאה מהעזרה שנתתי לאשתי בפסח, לקראת פסח, יש לי בעיית גב, ואני ממש מתקשה ללכת. מה יש לו תירוץ שעזר לאשתו? ותמיד האישה אשמה, הוא תמיד חפש אותה, אז היא נמצאת. אז לכן אני... אבק זה לא חמש, כדאי לך. זה כבר לשנה הבאה. זה עבוד, הרגל כבר פוסק. אז אני מצטער, זה יהיה קצת מוזר, אז אני לא בדיוק מדריך, אני חבר שלכם שמתלווה ומדי פעם לוקח את המיקרופון. אבישי הוא המדריך. מדריך בשלט רחוק. בואו נתקן, המדריך זה ראובן, אני אוביל את הטיול כמו שגם כתוב. הסייר. הסייר, בדיוק. אז בוקר טוב למי שלא מכיר, אבישי, אני הדרכתי לפני שבוע את הסיור הראשון בסדרה, מזיקים עד נתיב העשרה, למעשה בעצם הסיור הסתיים בדיר סונייד על תחנת רכבת והגשרים שלו. מי שהיה בסיור הקודם, הזכרנו את המסילה לכפר אל-הוג', אז שנהיה במקום נקדיש כמה מילים לטובת העניין, להשלמה. ויש מפה לזוהר, יש מפה יותר עדכנית של הדבר. מצוין. שזה הזמנו את זוהר שמפה. אני אתעסק מבחינת הדרכה, רובן לקח לעצמו פה הפעם את רוב המטלה על כתפיו. אני אדבר בייחוד על נושאי המים, קו המים ההיסטורי לנגב, הקו הראשון. אבל אמנם אנחנו באתר מקורות עכשיו, אבל אנחנו לא נדבר על זה כאן, אנחנו נדבר על זה בהמשך. מה שכן, כמה מילים על המקום שאנחנו נמצאים. אז א', כל מפעלי המים הנגב התחילו בחזון של איש אחד, אני מרשה לעצמי להגיד מופלא, מהנדס מים בשם שמחה בלס, בשנות ה-30 המאוחרות חזה כבר את מפעלי המים לנגב, אפילו את המוביל הארצי, ונדבר על זה בהמשך. אנחנו נמצאים באתר שמחה, למרבה הפלא, זה לא על שמו. וואו! זה ממש לא על שמו, אז שלא תטעו, אנחנו נדבר הרבה על שמחה בלס, אבל זה המקום להזכיר שמחה אחר ממקורות, שמחה קוריכמן, שהיה... הוא נהרג מתקלות עם מחבלים ב-56, לא רחוק מפה, אבל הוא עסק הרבה פיזית, הוא עסק הרבה בכל מה שהיה למקורות להציע פה בשנים שלפני. הוא היה מנהל האזור הנגב הראשון של מקורות. התחנה הזאת קרויה על שמו וכנראה בצדק. עכשיו, מה זה התחנה הזאת? התחנה הזאת היא לא על הקו שעליו נדבר יותר, על הקו הראשון לנגב, זו תחנה על קו ירקון נגב.
שבשנות ה-50, עוד פעם, אותו שמחה בלס כבר חזה את הקו הזה גם כן, את הקו, קו ירקון נגב, אחריו את המוביל הארצי. בשנות ה-50 מימשו את החזון שלו, את החלק ב' של החזון שלו, חלק א' והקו הראשון, חלק ב' קו ירקון נגב, מאוחר יותר המוביל הארצי. בשנות ה-50 הראשונות הקימו את קו ירקון נגב, צינור אב קוטר שלקח ממעיינות הירקון מים להשקות את הנגב. סעיף אחד שלו, זה הסעיף המזרחי של קו ירקון נגב. הסעיף המערבי משקה את תל אביב, מי שתייה על תל אביב. פה הוקמה תחנה, מבחינת המצב הביטחוני הרעוע עם גבול מצרים ברצועה, וטוב שכך, הורידו את התחנה הזאת, תחנה תת-קרקעית, היא כולה מתחת לאדמה. מה שקורה, היום התחנה היא תופסת שטח ענק, כי יש פה מחסנים של מקורות, אבל התחנה עצמה היא בהמשך, אנחנו נעבור לידה, אנחנו לא נראה אותה ממש, אי אפשר להיכנס לשם, אלא אם כן, יש פה, אפשר לתאם טיולים פנימה, אבל עוד פעם, מהניסיון שלנו עם מקורות זה לא הולך בימי שישי. טוב שיש מים. מה? טוב שיש מים בימי שישי. כן, אז... המים יקרים יום שישי בגלל זה. נכון. נמשיך. כיוון שיש להם פה גם מרכז מבקרים, הם עשו פה מעין מוזיאון פתוח של כל מיני חלקי אינסטלציה, דברים מדהימים, לפעמים בקוטר שלהם, בגודל שלהם. אנחנו נחצה פה את המשטח הזה, נראה את הדברים. מי שרוצה, אני לא אתעכב יותר מדי, יש שילוט שנסביר, אבל אולי פה ושם אני גם אגיד מילה. הם עשו גם גן ארכיאולוגי קטן, הביאו כל מיני ממצאים מהסביבה כנראה, ושמו שם, אנחנו לא ניכנס. ארכיאולוגיה שהיא לא בתורה זה יפה, אבל זה לא... אי אפשר לספר על זה סיפורים יותר מדי. ונמשיך הלאה. אז אנחנו יוצאים עכשיו דרומה, נראה את הגן הזה, נרד לדרך עפר, ואנחנו נמשיך, נפרד פה מרובן, נפגוש אותו.